להורים שלי היה חלום. להורים שלי היה חלום, והחלום שלהם היה להגשים אותנו בתור הילדים ולקנות לנו בית פרטי עם גינה גדולה וחצר ענקית שנוכל לצאת ולבלות וליהנות כולנו כמשפחה. כל כך רצו את זה, כל כך חלמו על זה, כל כך עשו כל מה שהם יכולים במשך 21 שנה. כן, זה קרה כשאני הייתי בן 21. באותה תקופה השתחלתי מהצבא ויצאתי לראות איתם נכסים, והם נפגשו עם לא מעט סוכני נדל"ן. סוכני נדל"ן שאלו אותם שאלות, לרוב לא מדויקות, והראו להם נכסים פחות טובים, ואז החלום הזה הלך והתגבש למשהו, איזושהי חוויה כבר פחות נענה. אבל הם רצו לקנות בית, ורצו ליהנות מהחלום הזה, ורצו שיהיה להם כיף בתהליך, וזה לא קרה. הם חוו חוויות לא נעימות. אני זוכר שנכנסנו לאוטו אחרי הפגישות, ואמא שלי התעצבנה, ואבא שלי התבאס. זה היה לא כיף. אמרתי כאילו, אם זה התחושות שההורים שלי חווים, שלא נותנים להם את היחס הנכון, ולא שואלים אותם את השאלות הנכונות, ולא מובילים אותם לראות את הבתים שהם כל כך חלמו לראות, כנראה שהם לא היחידים, כנראה שזה קורה לעוד הרבה מאוד אנשים. ואמרתי, רבק, זה פשוט עשה לי צמרמורת בכל הגוף. אמרתי, האמת, קשה לי לשאת את זה. קודם כל, כי זה קשור להורים שלי, ושתיים, אמרתי, אנשים הולכים לקנות חלום, אנשים הולכים לקנות בית, וכנראה שאם זו החוויה שהם חווים, זה המקום שלי להיכנס ולהשפיע. זה המקום שלי להראות שאפשר לעשות את זה אחרת, להביא את האותנטיות, להביא את האמת, להביא את היושרה, ולייצק את כל כך הרבה ערכים שיש לרובנו, ערכים טובים, רק אנחנו לא מודעים אליהם, ואם אנחנו נעשה את זה כמו שצריך, כנראה שהחלום יהפוך להיות חלום, או החלום ימשיך להיות חלום, ואנשים באמת ייהנו מהבית, וייהנו לא פחות מהבית, גם מהתהליך והחוויה בדרך לבית ובדרך לחלום. ופה נכנסתי לעולם הזה. המשימה שלי הייתה מאוד מאוד פשוטה. המשימה שלי הייתה להוביל אנשים לעבר החלום שלהם, ולעשות את זה בצורה הכי אותנטית, הכי מענה, הכי שמחה, תוך כדי דגש על ערכים שבעיניי הם ערכים קריטיים, ערכים של תשוקה ואמפתיה. אני חייב להגיד שאמפתיה זה באמת אחד הערכים הכי חשובים להוביל אנשים בתוך התהליך הזה. אני מאוד מחובר לעניין של חדשנות וטכנולוגיה, ולהביא הרבה מאוד יצירתיות, וכדי להגשים את החזון שלי ולהגשים את החלום של האחרים, ולעשות להם את הדרך הזאת בצורה הכי נענה והכי כיפית והכי שמחה והכי מרגשת והכי שלווה, אני רוצה להאמין שיש הרבה מאוד ערכים שמייחדים אותי כמר נדל"ן אלעד גורל, ערכים שאני יוצק יום יום לתוך העסק שלי. הערך הראשון שאני רוצה לשתף אתכם, שבעיניי הוא אחד הערכים הלא פחות חשובים מתוך הארבעה שאני משקף ביום יום, זה התשוקה, האש הבוערת הזאת, הכיף לקום כל בוקר ולאהוב את מה שאני עושה. אני חוזר הביתה לעיתים בשבע, שבע וחצי, שמונה וגם תשע בערב, ואני נמצא בפגישות בשעות האלה ואני מדבר עם אנשים ואני כאילו אש, אני בוער, ואנשים אומרים לי, מה נסגר? איך זה קורה? זה קורה כי יש תשוקה, כי אתה אוהב את מה שאתה עושה, ואתה אוהב אנשים, ואתה רוצה באמת מכאן לעזור להם ולגרום להם ליהנות ולחוות את החוויה הכי אחרת. אני רוצה להשתפר כל יום, ואני רוצה להיות הכי טוב שאני יכול, ואני הולך ולומד ומשתפר, ולומד קורסים שלא קשורים גם לנדל"ן, לומד קורסים שקשורים לתקשורת בין אישית ולניהול משא ומתן, וזו התשוקה, זה האש הבוערת שבי, וזה מה שגורם לי לקום כל בוקר עם הכי כיף והכי שמחה, ולגרום לאנשים לחוות את אותה חוויה כל יום מחדש. ערך שני, אמפתיה. אז לפני הכל אנחנו אנשים, מה שבעיניי מאוד מאוד חשוב זה להסתכל על התהליך לא מנקודת המבט שלנו, אלא מנקודת המבט או הפרספקטיבה של הלקוחות שלי. בגדול זה לשים את עצמי בנעליים של מי שעומד מולי ולדבר אליו ולהקשיב למה שאני אומר כאילו הוא מקשיב לי, ולפי זה אתה יכול לדעת איך אתה מתקשר טוב יותר עם אנשים. וזה בעצם מה שמוביל אותי, להוביל אנשים דרך מה שחשוב להם ומה שנכון להם ולא מה שנכון לי. אתם יודעים, הרבה מאוד פעמים אנשים שואלים אותי, תגיד אלעד, מה אתה חושב? איך הבית הזה, איך הבית הזה? אתם יודעים מה אני עונה להם? זה לא באמת משנה מה אני חושב, זה משנה מה אתם מרגישים ומה אתם חושבים. בסופו של יום, רכישה של דירה קורית למעשה בשלוש שניות הראשונות. אתה נכנס לבית ואו שהלב מתמלא ומתנפח, ואז אתה כבר מתחיל לחשוב על הדברים האחרים, או שפשוט הלב נשאר סגור ואז ממשיכים הלאה.
אבל זה בדיוק התשובה, זה לא באמת משנה מה אני חושב, זה משנה מה אתם מרגישים ומה נכון לכם בתור הלקוחות ובתור הרוכשים או בתור המוכרים. וכשאתה כסוכן נדל"ן יודע להוביל את המהלך, זה למעשה הערך החשוב והעליון ביותר בתהליך עם לקוחות. הערך השלישי שאני מאמין שאני משקר זה חדשנות. חדשנות זה להיות לפני כולם, זה להיות ראשון, זה להיות שונה, זה להיות שניהם, זה להביא את הדבר הזה שעוד לא היה. אני זוכר שממש לפני 10 שנים, ב-2011, הוצאתי את הסרטון הראשון שלי ליוטיוב. אז עוד לא ממש הכירו את העולם הזה. האמת שאני מסתכל על הסרטון הזה היום, אני די מובך, אתם אגב יכולים לגלול למטה בערוץ שלי. אנחנו נמצאים בכל מדיה שיווקית הרבה לפני כולם, אם זה בפייסבוק, אם זה באינסטגרם, אם זה בטיקטוק, אם זה כמובן בערוץ היוטיוב, בכל פלטפורמה שיווקית, דיגיטלית, שתצא, לא משנה מה היא תהיה, אנחנו נהיה שם. אם זה לצקת ערך ותוכן כל יום מחדש. יצירתיות. אז ניגשתי למילון ובדקתי מה פירוש המילה יצירתיות, והאמת שגיליתי תשובה מאוד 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 מצחיקה ומעניינת. יצירתיות זה אינטליגנציה שמשתעשעת. אז מבחינתי יצירתיות זה שיווק מקורי ולא שגרתי. למעשה זה חלק מה-DNA שאני משקף ומוביל יום-יום. רוצים לקבל דוגמה קטנה? לפני כ8 שנים בערך קיבלתי שיווק. פרויקט מטורף, פרויקט מאוד מאוד מעניין, שצורתו הייתה כצורת יכטה. אז ככה גם התאגתי את כל הפרויקט בתור פרויקט היכטה. עשינו לו לוגו מעניין, עשינו לו צורה מעניינת. וכן, כחלק מאמצעי השיווק הלא שגרתיים שלנו, יצרנו איזשהו אופן אאוס, איזשהו אבנט, איזשהו אירוע, שלמעשה האירוע הזה היה בקונספט של יכטה. ואנחנו, כל הצוות שלי ואני, התחפשנו למעשה לימאים, לקחנו את כל המוצרים, אם זה מים ואם זה עוגות ואם זה פירות, ומיתגנו את הכל בצורה הכי מהממת שיש. האמת, עד היום אנשים זוכרים את זה, כי זה היה יצירתי. רוצים לראות איך זה היה? אז אחרי שראיתם איך נראינו ואיך זה היה, אני יכול לשתף אתכם שהייתה, יצרתי עוד לא מעט קמפיינים ואירועים מאוד מאוד לא שגרתיים, ואחד מהם היה לשווק את עצמי בתור סוכן נדל"ן. למעשה לפני משהו כמו 12-13 שנה החלטתי שלמעשה בכל חג גדול, אם זה ראש השנה, אם זה פסח, אני יוצא עם הצוות שלי ומחלקים בלונים עם השם שלי והשם של הצוות בשכונה, באזור הפעילות שבו מיתגתי את עצמי. למעשה דאז היה הרצליה הצעירה, וכן, הזמנתי 1,500 בלונים עם בלון אליום, משהו כמו 10 שעות, רק ניפחנו בלונים. אז למעשה התחלנו לנפח בלונים בשעות הצהריים, ופתאום אני מוצא את עצמי מנפח בלונים עם אליום, והשעה 2-3 לפנות בוקר, וכל המשרד מפוצץ, מפוצץ בלונים. האמת שזו הייתה חוויה, חוץ גופנית אחרת לגמרי. תוך כדי שאני קולט שהמשרד מפוצץ בלונים, אני אומר, רגע, איך אנחנו הולכים לחלק את זה? גם פה זו הייתה חוויה פסיכית לגמרי. אני זוכר את עצמי נכנס עם אשתי, שני רכבים, דוחפים 20 בלונים לתוך האוטו, יוצאים לשטח, חלק מהבלונים נשארו בחוץ, חלק מהחוטים הסתבכו, מוצאים את הבלונים מהאוטו, מתחילים להתיר את הקשרים. טוב, הצלחנו. התחלנו ללפף את כל החוטים על המכוניות, והתחלנו לחלק בכל אזור הפעילות של ידיעה זרצילי הצעירה. 1,500 בלונים עם מגרת ברכה לחג. וכן, החוויה הפסיכית הזאת שאנשים מתעוררים כל אחד לרכב שלו, זה היה יום שישי בבוקר. וואי, איזה צמרמורת עד עכשיו. מטורף. ולקבל את התגובות האלה, שזה פשוט מדהים וזה יוצא דופן וזה אחר, זה היה וואו, וזה בדיוק החוויה שאני רוצה לייצר כל יום ללקוחות שלי, חוויית וואו אחרת, חוויה שעוד לא חוו ולא ראו. כל הערכים האלה קורים ביחד והולכים אחד אחרי השני ואחד עם השני. מי שיהנה מזה זה גם אני וגם אתם. אנחנו הולכים לחוות את אחת החוויות הכי מדהימות שאתם יכולים לחוות בדרך לרכישת הבית הבא שלכם, או לחילופין, בדרך למכירת הבית שלכם בצורה הכי טובה ואפקטיבית ומוצלחת שיכולה להיות. אז אם אהבתם את הוולוג הזה ותרצו לראות עוד וולוגים מעניינים ונוספים בהמשך, אתם מוזמנים להירשם כאן לערוץ, ללחוץ על הפעמון, להקליק על הלייק, יוטיוב אוהב את זה, ויותר חשוב מהכל, אתם מוזמנים להמשיך ולהשאיר לי כאן תגובות והערות, ולשתף אותי מה אתם באמת רוצים לראות, איזה תכנים יספקו אתכם ויסקרנו אתכם, ואני משוכנע שתקבלו את הכל בצורה הכי מיטבית שיכולה להיות. כי המוטו שלי מאוד מאוד פשוט, מה שכיף, כיף, מה שלא, חוויה. Let's go!